חופשה ראשונה ללא הורים, אני חושב שביוון, עם חברים. איפשהו בגיל 16 כזה. נסעתי בסוף י"ב עם חברות לקלאב מד בטורקיה. הצעירים בקיץ הקרוב, די כמו כל קיץ, עדיין ממשיכים לטוס לאיה נאפה, לאיוס, לסנטוריני, לקוס. יש את בורגס, שזה יעד שבעצם יחסית התגלה, אם אפשר לקרוא לזה ככה, בשנתיים האחרונות, וצובר תאוצה. למה החלטתם דווקא לבורגס? מה, נממן את הטורקים? לאן אתם נוסעים בקיץ הקרוב? לנאפה, כי זה יעד בילוי של נוער, ונראה לי נסתדר שם טוב. בזמן שרוב הצעירים בוחרים לטוס אל חופי האוזו והבוזוקי, מיטב המפורסמים דווקא זוכרים את חוויית הטיסה הראשונה שלהם אל יעדים פחות ים תיכוניים. זה היה בגיל 14, בארצות הברית, אצל הדודים שלי. קרבתי עם הבן שלה, שהוא בן דוד שלי, שהוא היה בן 6. והיא אמרה לי, מה אתה רב איתו? אתה בן 14, ואז היא נתנה לי סתירה. זה היה אחרי בר מצווה, שיחקתי בביתר, בנערים, והיה לנו טורניר 10 ימים בברצלונה. שברנו את המחפצה של הבריכה. לא התכוונו, פשוט עלינו עליה כמה אנשים ביחד. כשהייתי בת 12, סבתא שלי לקחה אותי לפריז ולונדון במתנה לבית מצווה. בעוד שהמבוגרים מחפשים מלונות יוקרתיים עם כל הפינוקים, לצעירים שנוסעים בלי ההורים יש דרישות אחרות. מנהל השיווק של איסטה, נועם רון, מפרט. הצעירים בדרך כלל בוחרים את היעד, זה מה שמשנה להם, הם מתמקמים במתי מלון פשוטים, זולים, הם מבלים רוב היום בים, במסיבות, בחוץ. שיהיה קרוב לים, שיהיה קרוב למרכז. כל האזור שם, מסיבות, ים שנראה נורמלי המקום. המפורסמים שנסעו לבד בגיל צעיר זוכרים חוויות קצת שונות מהטיול. בגיל 13 נסעתי לקורס בלט של בריאנסקי בניו יורק, לבד לגמרי, ואני זוכרת שהיה לי נורא קשה בהתחלה עם האנגלית, והייתי שם חודשיים, ותוך שבועיים דיברתי אנגלית שוטף. הייתי בדרום אפריקה, זה היה מין טיול לעבודה וטיול שורשים, וזה כי אני נולדתי שם. אבל יש גם סלב ציוני אחד שהחופשה הראשונה שלו הייתה חופשה כחול לבן. בתיכון נסענו כמה חבר'ה לאילת, לבד. החלטנו גם שאנחנו בודקים איך זה לעשן, אז קנינו את כל סוגי הסיגריות שיש כדי לבדוק מה הכי טעים. כן, באמת. אפילו מור, את זוכרת את הארוכות האלה? רק זה סיגריות של נשים, וגם את זה קנינו לבדוק. הסיגריות נשארו, אני לא נקעתי בזה מאז.